יש הקרן החדשה לישראל. אתם יודעים מי אלה? רבותיי, זה אנשים שמאלנים, שונאי תורה, שונאי ארץ ישראל, שונאי כל דבר שזז. והם מממנים את המדינה פה במיליארדים. יש להם ים של כסף, ים של מימונים, רק איך להפריע לתורה ולקדושה. אתם שמעתם על זה שחייל, אני ראיתי את זה אתמול, אני הזדעזעתי, חייל שרוצה לעשות שינוי מין, הצבא עוזר לו בסכום של עד 40 אלף דולר. אתם יודעים את זה או לא? אני שואל אתכם, מישהו פה יודע את זה? תגידו לי, אני נמצא בארץ ישראל? רבותיי, מקום ראשון בעולם, סטטיסטית. מקום ראשון בעולם. אנחנו, במה? במצעד הגאווה בכל העולם כולו. נתפס או לא נתפס? זה שופטים ושוטרים? זה מקום המשפט? שם הרשע? ואתה יושב בשקט ולא אכפת לך, מתקיים שיעור תורה, אתה לא תביא עוד אחד שיקיר את אבא שלו, כי מחר מוכרותיים הבת שלו תתחתן עם גוי, זה יהיה בגללך. מחר מוכרותיים מה הוא יתחתן, יבואו אליך בשמיים בתביעה, למה לא הבאת אותו לשיעור תורה? הוא היה, ואם לא קרוב אחיך אליך ואספתו אל תוך ביתך, למה ישנת? יכלת לעשות? הרב זר יכל לבוא מפתח תקווה עד אליך הביתה? הרב זר השבוע נסע ליוקנעם בשביל לתת שיעור? הרב זר נוסע כל לילה? מה קרה? אתה לא יכול להזיז את עצמך? מה ביקשו ממך כבר? להרים טלפון? ללכת לדפוק לאו בדלת? את זה אתה לא מסוגל לעשות? אנחנו יושנים בעמידה. אותה אני מדבר מנעמת לב, כואב לי, שורף לי, מתפוצץ לי. אני לא יכול לראות את זה. אני אומר לכם את האמת, אני רואה את זה, אני משתגע. איך יכול להיות שאנחנו יושבים שעננים? כאילו לא קרה כלום. אתה רואה את הטלוויזיה הזאת מול העיניים שלך, וכאילו לא קרה כלום. הוא יושב בבז לאבא שלך שבשמיים, ואנשים צוחקים. איך יכול להיות דבר כזה? צריך לעמוד ולמחות ולצרוח לשמיים, ריבונו של עולם, עד מתי? גם להתפלל על זה, אבל גם לעשות. עת לעשות לשם הפרו תורתך, בואי נה, אתה צריך ללכת. אני אומר לכם את האמת, מי שיש לו לב של יהודי היה צריך לא לישון בלילה, לדפוק דלתות, בואי נה, תבואו לשיעורים, תבואו תכירו את השם, בואו תראו מה זה שבת.